הפמיניסטיות מציגות שיר מחנק 2026. מה מצב? הבית עוד הפוך מהאריזות, קיבלתי כבר שעון מוקדם מחר ל6 בבוקר. יוצאים לדרך עם חולצות ורודות, כולם מסביב חושבים שמשהו לא בסדר. הכל בסדר. כל הדרך ליער מגנים, מורלים מתופפים ידיים באוויר. יער מפוצץ בחניכים לא נורמליים, כולם מתרגשים יהיה אדיר. נדיר. שפסגות מציגים, גלקסיה מרים את נגנים לעננים, ואיך בראש זורם בי עבר פטל קורא לי, תעבור עוזבים תעשו לנו כבוד. גפן חרמון נחשול עמית איתן מירון, מקטן ועד ענק, כולם במחנק. מה זה שם? חייזר קטן. סליחה, אני מפריע. בקשי שאלה. הריות נותנים את הכל בסמורה, הוצאנו את הטובים גלים ורעל בעיניים. בלגה. הברודים הביאו אוויר החשמל, הרמנו את הרמה והרדנו את השמיים. כולם רואים פה רק ראשים ברודים, חמצנו הריח מאחים עם שיגעון. סודות שהכי חיות בהנהגה, שברנו לו בשברות צורח את הפזמון. שפסגות מציגים, גלקסיה מרים את מגנים לעננים, ואיך ברות זורם בי עבר פטל קורא לי, תבוא רושבים תעשו לנו כבוד. גפן חרמון נחשול עמית איתן מירון, מקטן ועד ענק, כולם במחנק. יו, מה זה כתבם? לא, נו, זה הבם. מחנלקסיה. יאללה שפסגות. עכשיו נגמר כולם עוזבים הלילה, אחרי מפקד דמעות אני עצוב. מי רוצה בכלל לחזור הביתה, לא חושבים בכלל על הסיום. יאללה תרימו. שפסגות מציגים, גלקסיה מרים את מגנים לעננים, ואיך בראש זורם בי עבר פטל קורא לי, תבוא עוזבים תעשו לנו כבוד. פעם אחרונה. שפסגות מציגים, גלקסיה מרים את מגנים לעננים, ואיך בראש זורם בי עבר פטל קורא לי, זו תעבור עוזבים היום את שפסגות. גוד יאללה, שווי לאוטובוס. זו דבר השלישי, אוהבים אתכם. השתג עזבנו, ביי. אחותי, סתמי את הפה.